שלום, שלום, זה העולם שלי, ליאם. כן, תדבר איתי פה. אני מנסה לצלם, זה פעם ראשונה שאני עושה את זה, אני מנסה, אני חדש, אני משתמש בטקסטורה, סימפל קראפט, זה העולם של ליאם, יש פה כמה פיקסל ארטים נחמדים. כן, פיקסל ארטים, ואנחנו נראה לכם עכשיו כל מה שליאם בנה, זה השמירה שלו בסינגל. פה זה פירמידה עם מלכודת שיכולות מפוגות הרסום, אז הכל מלא בלבה. כאן זה איך קוראים לזה? פיקסל ארט. פיקסל ארט של מריו, זה של... בוא לפה. איפה אתה? כאן זה הכניסה לגיהנום. כן, hell. ב-1.6 זה יצא בערך נראה לי מחר, אז אנחנו נוכל להיכנס לגיהנום ונראה לכם הרפתקאות שלנו בגיהנום. הכי לכם. יאללה. היי, what the fuck. איפה אתה? יש שם משהו? לא. אוקיי, זה המפה. סגור את הדלת, חוצפן. אתה רגע. לך. הנה הפירמידה שלך. וואו, הוא עשה פירמידה על שמי, זה פשוט מרגש אותי. מה עשית פה? היא לא הייתה סימטרית. פה פיצצתי עם טינטי. אומייגאד. אתה שומע מה שאני עושה? כן, עזוב, זה בסדר. פירמיד אוף דה גרייט אומר. יש, תשתחווה. לא הספקתי לעשות משהו בפנים. למה? עשית את זה עקום, תסתכל. אני יודע, שמתי לב. מה זה כאן? זה שלומיאליות. תביא לי אבנים כאלה. איזה אבנים? מוסטון? לא, כאלה, את הסטפס האלה. ותביא לי פיקקס. שנייה. סטפס. איפה יש סטפס? תקי סטפס כבר. הנה. ומקוש. לא, עכשיו זה עוד יותר לא סימטרי. לא משנה, זה בסדר. זה סימטרי, מה לא סימטרי? וואלה. לא, אבל... עזוב, לא בניתי אותה טוב. עכשיו אני בניתי אותה. עכשיו הבלוק הזה זה לא סימטרי. זוז. עכשיו הכל סימטרי, הכל סימטרי, אתה רואה? יאללה. טוב, אז בוא לבית שלי. יש לך בית גם? שם. מה זה הדברים האלה באוויר? איזה דברים? כמו שאתם רואים, ליאם קנה מקורי היום. מחיאות כפיים לליאם. כולם נסתכל. תראה להם את הסקין שלי. כן, זה... הרבצתי לך. זה הסקין שאני הכנתי לו. חולצת קריפר? כן, חולצת קריפר. זה קצת דומה לשלי, רק שאני לבוש יותר לבוש סיני, עם קריפר. ואני לבוש יותר בלבוש יפה. עם קריפר מאחורה? כן. עכשיו אנחנו הולכים לבית שלי. חשבתי שיש קריפר מאחוריי. אם אתה רוצה, יש פה מפל מים, קיצור. כן, זה פעם ראשונה שאני מצלם, אז תגידו לי, אם אתם רואים את זה... תיקח מיינקארט. רגע. זה סתם פרק ניסיון, בגלל זה לא משנה שזה עם צ'יטים, וזה סתם כאילו להיות איך אני מצלם. בוא לפה. איזה דגל ישראל מכוער יצא לך, זה בושה למדינה פשוט. שנייה, פרח לי המיינקארט, חכה. לא. לא, היא ברחה לי, תעצור עוד שלי. what the fuck, היא עברה דרכי. אז בוא פשוט נטפס. רגלית. זה פשוט בושה למדינה מה שעשית, תסתכל. זה דגל ישראל לדעתך? מאוד. כן, זה מגן דוד? מגיע לך כף על זה. לא חשבתי זה טוב, מה אתה רוצה? מגיע לך כף על זה, עוד אחת. עושה לך, אני מביא לך עוד שנייה בן. זה החווה שלי בהתחלה. אני ארוס אותה? המבנה הזה בניתי בלי צ'יטים. חוץ מהסוף שם למעלה. מה זה המבנה המכוער הזה? אני יודע, זה מכוער. וואו, במיינקראפט. איזה דבר מכוער זה, מה זה? די כבר, אני לא יכול לעלות, לעזאזל, הנה סוף סוף. מה זה, מה עשית פה? לא ידעתי שאפשר לעשות מדרגות בהתחלה. בוא לפה כבר. זה לא סימטרי אפילו. חכה, העכבר שלי לא זז טוב, רגע. אוקיי. וואו, זה ממש... רואים את כל הנוף מפה. היי, בשר ודברים, אני אגנוב לך. אל תיגע. פה זה פשוט כאילו... זה דברים שהשגתי בלי צ'יטים. אל תיגע, יש לך דברים, יש לך צ'יטים, אתה משתמש בהם כל הזמן כמעט. לא נכון. הנה, בוא תעלה פה. מה זה, מצפה הכוכבים? רגע.
בוא'נה, למה עשית את זה עם הלף סטפס כל הזמן? מה? איזה אלסטפ? הלף סטפ, נו, הדברים הקטנים, מה זה? בית להשכרה, אימץ עליו. for rental? כן, רנטל זה השכרה. היי! איפה? רגע, גם אני צריך מיינקארט. תדחוף אותי. תדחוף! בסדר. תודה רבה לך, באמת. אני עושה לך את הלפידים בזמן הנסיעה. תראה את חר. לא משנה. היי, אנחנו שתי מיינקארט שנוסעים ביחד. אבל חכה, אל תרד. הנה, זה עכבר ענקי כפי שאתם רואים, בצד שמאל. איפה העכבר? הראת עליהם, שם, אחורה. הנה, אנחנו עוברים ליד הבושה של ישראל, הדגל. מה זה כל המיינקארטים? זה מה ששלחנו לפני. טוב, פשוט תמשיך ברגל, תיקח לך את המיינקארט. זה פשוט בושה לישראל מה שהוא עשה שם. נכון, יפה. ניסיתי לבנות כאן בסיס מתחת למים, אבל זה לא הלך. יש לי מלא מיינקארט, אז אני יכול... הנה, פגעתי באחת. די. תהרוס אותם. נו, עכשיו נתקעתי בך. איזה עולם מכוער? נו. הרוס לגמרי. טוב. תגיד לי שאתה מתחיל לנסוע? כן, התחלתי. וואי. רגע, עד איפה זה מגיע? זה רחוק? לא, פספסתי. אתה מגיע עד ל... אוקיי, אתה תראה. או. אני נוסע לי כמו קקי מה... לא, מה אתה רואה? אל תהרוס את העצים, מפגר. תעלים. אני הרסתי. צריך את חרא אחד. הגעתי לסוף. היי, היי. אני לא רואה שהרסת את זה. כמה מיינקארט. מה זה פה? בית שהתחלתי. סתם כאילו משהו שהתחלתי. ויש פה מין... כמה זמן אני מצלם כבר? וואלה. 7 דקות. יש עוד זמן. כן, פה בניתי לזכור ביום הזיכרון. טוב. באמת. תהרוג אותי. כמה חיים יש לך? 4 חיים. אתה קופץ למטה, אה? כן. רגע. פאקי שיט. לקחת חרא. אתה מת? כן. לא, לקחת את הקשת שלי. ככה נתחלק איתך, בוא, איפה אתה? אתה מת? אופס. מה בן? תחזיר את הבן. רגע. אוקיי, חזרתי. תודה רבה לך, עכשיו זה יעשה לי end of street בטח. יש לך מזל. איפה אתה? תעשה אליי TP. סלאש TP, תומר. שמה איזה גב תחתון לי ים שלושה. איזה עולם מכוער. הנה בוא נראה לך את הפיקסלות של העכבר. זה לא עובד. תעשה לי את הטלפורט. TP תומר 18 קו תחתון. כן, אני מרביץ לעלים. לא, אל תרוס את פקק תעלים. יש לך מזל שעשית לי טלפורט, אחרת הייתי הורס לך שם תעלים. אז לא, זה בכל מקרה לא מגיע לסינגל. די. איזה פגיעה, אתם ראיתם את זה? זה פשוט פגיעה, אני כזה הלכתי, ואז בזמן ירידה, בום. עוד פעם אחת ואתה מקבל מלא תמיד. מה? ככה אתה עושה בן לחברך הכי טוב? כן. לאיזה רוסי יצאתי לחברך הכי טוב? רגע, תסתכלו. חבר טוב שלך, חבר. יש לך מזל. איפה העכבר? זה ריימן. אורי. זה ריימן, איזה עכבר? איזה ריימן, תסתכל. זה? עכבר כזה. זה. פה התחלתי לעשות משהו אחר. אפשר לשים TNT על זה? שלא תעז. סתם, בוא נפוצץ דברים. תביא לי TNT טיפה. ייי. תביא לי גם, אני לא... תביא לי. הנה. הוא יבטאו מני אייטמס, אז אל תתבלבלו. בסדר, לפוצץ את הכל. מה הכי כואב לך שאני אפוצץ? את הפיקסל ארטים. אוקיי. רגע, השמירה הזאת לא עוברת לסינגל, נכון? לא. תודה. מה אתה פרו קריפר בטח עם המקורי שלך.
בטח, אני עובד על זה יום ולילה. מה אתה עושה? שקט, אל תעשה רעש. למה אתה על רמקולים? כן, אני מצלם, איך אני לא אהיה על רמקולים? מה הקשר? אני יכול לצלם עם אוזניות. יופי, אז אני לא יכול לצלם עם אוזניות. בסדר. פאק. אתה בכוונה עשית את זה עכשיו. לג. טוב, נראה לי אפסיק לצלם כמה דקות כבר. 10 דקות. טוב, אני אפסיק לצלם פה. תודה הרסתי את זה. טוב, יאללה, ביי. ביי חברים.